בפרשה מסופר שאחרי שיעקב אבינו מעביר את המשפחה שלו ואת עיקר הרכוש שלו, הוא חוזר להביא פקים קטנים, את המותרות. ואז הוא נאבק עם המלאך. הפסוק הולך ככה: ויקם בלילה ההוא ויקח את 2 נשיו ואת 2 שפחותיו ואת 11 ילדיו ויעבור את מעבר יבוק, ויקחם ויעבר את הנחל ויעבר את אשר לו, ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר. ויוותר יעקב, רש"י כותב שלקח פקים קטנים וחזר עליהם. זאת אומרת שהמאבק עם השר של עשיו, עם המלאך, הוא היה דווקא על הפקים קטנים, על המותרות. על מורנו הבעל שם טוב מסופר שלפני שהנשמה שלו ירדה לעולם, כל הנשמות של הצדיקים רצו להביא את הגאולה. הם אמרו שעם ישראל עבר מספיק וצריך להביא את הגאולה. והנשמה של הבעל שם טוב התנגדה, כי היא אמרה שאם הגאולה תביא עכשיו, יהיו הרבה נשמות, הרבה ניצוצות שישארו בגלות ולא יזכו לגאולה. ואז אמרו לו שאם ככה הוא מעכב, אז שהוא ירד לעולם והוא יהיה אחראי. ובאמת כל הניצוצות מזמן הבעל שם טוב ועד הגאולה זה הכל תיקון על ידי האור של הבעל שם טוב. אבל רואים שמה שהבעל שם טוב חזר לתקן זה לא את העניינים העיקריים שצריך לצורך היהדות, זה כבר תקנו, אלא את המותרות, את ויוותר יעקב לבדו, שעל זה רש"י כותב ויוותר, על המותר. ויש להגיד שדווקא על ידי זה שגם את המותרות מכלילים בקדושה, דווקא על ידי זה זוכים לשם ישראל, שזה שם המעלה, ולגאולה. ויאבק איש עמו עד עלות השחר, עד עלות השחר של הגאולה, ומשיח צדקנו בקרוב ממש. ומזל טוב לי"ט כסלו, זה היום חתונה של הרבי, ולי"ט כסלו יום הגאולה של רבנו הזקן.